יום קשה, יום שבו יובאו למנוחות שלושת נרצחי הפיגוע בתל אביב, איתם מגיני ותומר מורד, החברים הטובים, מלאי החיים, שניהם סטודנטים מבריקים, שניהם התכוונו להתחיל פרק חדש בחייהם אחרי שנות הרווקות בתל אביב, ולמסד את הקשר עם בנות הזוג שאהבו כל כך. שני אנשים יפים, מוצלחים, שכל החיים היו לפניהם. והיום יובא למנוחות גם ברק ופן, בעל ואבא נהדר לשלושה ילדים, ספורטאי מצטיין, ממובילי תחום הקייקים בישראל שהביא לנו כבוד בתחרויות בעולם. הלב נשבר. אני מבקש בשם כל השרים כאן, בשם אזרחי ישראל כולם, למסור את תנחומינו העמוקים למשפחות. הלב שלנו פועם איתכם. אתמול בלילה ביקרתי את ארבעת הפצועים בבית החולים איכילוב, והמסר של כל ארבעת הפצועים היה דומה מאוד. אנחנו חזקים, תעשו מה שצריך כדי לנצח. ואכן, מדינת ישראל תעשה כל מה שצריך כדי להתגבר על הטרור. אנחנו נבוא חשבון עם כל מי שהיה לו קשר ישיר או עקיף לפיגועים. כידוע, כוחותינו הצליחו לשים את ידם על המחבל מהפיגוע בדיזנגוף תוך כמה שעות וחיסלו אותו. אתמול והיום פעלנו בג'נין, משם יצא המחבל שביצע את הרצח. משעות הלילה אנחנו פועלים ביאבד, בית גידולו של המחבל מהרצח בבני ברק. אנחנו ממשיכים לעצור מעורבים בטרור, פוגעים במחבלים. ובמקביל אנחנו פועלים גם בזירות אויב אחרות, קרובות ורחוקות, בלילה, ביום, כדי לפגוע בשורשי הטרור. אנחנו נגיע לכל מקום שנדרש בכל זמן כדי לגדוע את פעולות הטרור הללו. מדינת ישראל עלתה להתקפה. במהלך השבת קיימנו הערכות מצב, כוחות צה"ל, שב"כ, משטרה, פועלים מסביב לשעון כדי להשיב את הביטחון ולגדוע את גל הטרור הזה. אני חוזר ומבהיר, אין שום הגבלות על צה"ל, שב"כ ושאר כוחות הביטחון במלחמה נגד הטרור. אנחנו שמים דגש מיוחד על מרחב קו התפר. זה לא סוד שכבר שנים הוא מחורר לגמרי. בטווח המיידי אנחנו מתגברים כוחות בפרצות. במקביל, שר הביטחון בני גנץ יציג היום בקבינט תוכנית מקיפה לטיפול יסודי בבעיה, כמו גם בסוגיית השב"ח עם השוהים הבלתי חוקיים. אני רוצה לומר לכם, אזרחי ישראל, אלה ימים קשים, אבל אנחנו למודי ימים כאלה, ואנחנו יודעים לנצח אותם. המחלוקות הפוליטיות הפנימיות תמיד היו ותמיד יהיו. בניגוד לאויבים שלנו, אנחנו דמוקרטיה. אבל זה מקור של עוצמה, זה לא מה שימנע מאיתנו לשלב ידיים כולנו ולהיות חומה מול הטרור ומול השנאה אלינו. זו החובה שלנו ואנחנו ננצח. ובאותו עניין, במהלך הלילה השחיתו פלסטינים את קבר יוסף. עשרות פורעים פלסטינים במסע חורבן פשוט השחיתו מקום קדוש עבורנו, עבור היהודים. שברו את המצבה של הקבר, הציתו חדרים במתחם. אני ראיתי את התמונות והזדעזעתי. אנחנו לא נשלים עם פגיעה כזאת. במקום קדוש לנו ערב פסח נגיע לפורעים. אנחנו כמובן נדאג לבנות מחדש את מה שהם החריבו, כמו שאנחנו תמיד עושים. תודה רבה. ואימא, נועה אחותך,
וילה ארוסתך, מתאבלים על מותך, וכמונו כל בני המשפחה, חברים לעבודה, ללימודים וחברים בכלל. כולנו נזכור אותך לעד כחבר אהוב, ידיד, שותף שידע באופן אומנותי לחבר בין אנשים תוך כדי כיבוד של כולם. פעלת תמיד כמו קוסם, המהלך בין אנשים אשר יודע להכיל ולכבד את כולם. איך זה יכול להיות שלא תהיה חלק מהחיים שלי ושל הילדים שלי? שלא תתחתן, שלא יהיו לך ילדים שלך, שאני אוכל אותם בנשיקות. תומר יקר שלי, היית לי אח לתפארת. אני מודה על הזכות להיות אחותך ב-27 שנים האחרונות. הסיכויים של מי גבוהים יותר? תראה, עוד פעם, מבחינת הסקרים, אז מקרון עדיין לוקח בסיבוב השני, ברוב הסקרים בהפרש של 53 מול 47, אבל זה לעומת לפני 5 שנים. כן. לפני 5 שנים זה היה 2/3 מול 1/3. אז זאת אומרת שאם באמת הסקרים צודקים, אז מרין לפן צמצמה את הפער בצורה רדיקלית. צמצמה את הפער בצורה רדיקלית, וצריך לומר גם שזה הצבעה הם מאוד נמוכים, וזה משהו שהוא לא כל כך טוב לאימנואל מקרון. כן, כרגע שיעורי הצבעה הם לא גבוהים, אבל אני לא חושב שזה כל כך ישנה את העובדה שבכל זאת, לפי רוב הסקרים, הוא מקבל כרבע מהקולות בסיבוב הראשון, אז גם אם בסיבוב הראשון הוא יקבל קצת פחות ומרין לפן תקבל קצת יותר, השאלה הגדולה תהיה באמת מה יהיה בסיבוב השני, כן. איזה אחוזים של הימין המתון ימליצו לבוחרים שלהם להצביע ללפן או למקרון. לגבי המיון של השוטף, אז אחד יצא חוזר מנכ״ל שמאפשר להם לקחת את זה מתקציבי הפיתוח, שניים, אנחנו בשיח ראשוני עם הפייס שהביע את הסכמתו לפתוח תחזוקת קווח, הביע הסכמה ראשונית, אנחנו גם זה... למה? שהרשויות המקומיות כחלק מהפול של הכסף של הפייס יוכלו לבקש גם לתחזוקת קווי חיץ, זה עוד מקור, אבל בסוף הרשות יצטרך לבקש את זה. כמה זה יעלה לרשות לתחזק את הקווי חיץ? זה, אנחנו נדע כשיהיה תכנון מדויק, אבל אם העומדן הכולל על כל 500 האזורים דיבר על סדר גודל של 180 מיליון להקמה. מי מהרשויות בכלל? מי הרשות? איפה? מי הרשות שנגיד הכי מוטל עליה הכי הרבה? לדעתי חיפה לדעתי. מי? למשל רשות יקרה. בסדר? מי? רשות יקרה כי גדולה זה תהיה חיפה למשל. בסדר? כי יש לה הרבה אזור אחד. מה זה עוזר לי? אני צריכה את מי שמתכלל את כל הרשויות. מי הרשות הכי... אנחנו אבל מתכללים את... לא, אז מי הרשות שהכי הרבה תצטרך לשים כסף על החזקת קווי חיץ? אני מעריך שרשות כמו חיפה היא הרשות שתצטרך שיהיה בה את ההשקעה הכי גדולה בגלל הגודל של הכמות אזורי קווי החיץ שתצטרך לעשות. זה רשות עם הרבה קווי חיץ. והם יודעים כמה זה יעלה לתחזק את זה? הם עוד לא יודעים, מכיוון שתכנון פרטני, למעשה בתהליך מה שיקרה, רט"ג ילכו לרשויות הראשונות ויבצעו תכנון פרטני. אביר מוביל את הרוח
של לדאוג לציבור על חשבון אינטרסים, להביא תחרות, להוריד את יוקר המחיה, להילחם בבירוקרטיה. אנחנו עושים את זה עכשיו בפירות וירקות, עושים את זה בשורה של מוצרים, עושים את זה למען בעלי עסקים שהם היו תמיד בתחתית הרשימה. ועכשיו אנחנו פורסים להם עם שטיח אדום, אבל רק התחלנו. אתה רואה, מה מרחב התמרון של נפתלי בנט בכל מה שקשור לרצון שלו מצד אחד לייצר איזושהי רשת ביטחון בכנסת? מצד שני, אנחנו מכירים חלק מהרכב הממשלתי שלו, יועז הנדל, גדעון סער, זאב אלקין, ליברמן ואחרים, שאנחנו מבינים מה דעתם על השותפות הזו. נכון, אז אני בעיקר חוזרת לאמירות של יועז הנדל, כי אולי, זאת אומרת, הוא חזק כבר, זאת אומרת, כבר אז הוא שם את הקו האדום לרשימה השותפת, קו שלא היה לצורך העניין בהקשר של רם. אבל זה כמו שאלד אמר, זה נורא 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 צר, אבל זה לא משנה לו. זאת אומרת, גם אחרי שעידית סילמן עזבה, וגם כשזה קואליציית 60-60, וגם כשצריך את הרשימה המשותפת, כל זה במטרה לצלוח גם את החודשים הקרובים, הכל כשר. ואתה מסתכל, זאת אומרת, אתה מסתכל על בעיניים פקוחות, כן, כולנו נראה לי, מסתכלים על המפה הפוליטית ואומרים, זאת אומרת, מה קורה שם, איך יכול להיות שעדיין זה להיחס באיזשהם קרנות מזבח? אני חושבת שגם הוא יודע שזה סוג של ספירה לאחור, אבל החקים שלו והוא מנסים להשיג כמה שיותר, לפחות עד אז. أولاً ممنوع لأي شاب أن ينخرط ضمن قوات الاحتلال والإساءة والبغض والكراهية هذه القوات قوات الاحتلال بقول لهم من الآن ارموا السلاح بوجههم وقولوا لهم مكاننا مش معكم مكاننا أن لا نكون جزءاً من الجريمة ישראל בהר מירון, אין עם מי לדבר, אין מפיק, אין בעל בית לאירוע. אני מכיר את מסמך ההבנות עוד פעם בדיעבד. זה שהמשטרה לקחה לא הופך אותה לאחראית, אוקיי? זה שהמשטרה פה שימשה כמבוגר האחראי במקום שאף אחד לא נכנס, אז זה לא הופך אותי לאחראיות. זה שיש לי את היכולות ואת הכישורים לעשות דברים מסוימים לא הופך אותי לאחראית. עכשיו הדבר הזה חמור מהרבה סיבות. בהיבט המבצעי, לראות תופעה של לוחם צהל מתאר חדר מדרגות עם חשד לנוכחות של מחבל, על כתפו הנשק, אבל על כתפו מצלמה בפריים טיים. הוא יכול לתפקד? זה מפריע לו. מה חשב הכתב הזה שדחף מצלמה על הגב של לוחם שעומד בזיג ומתאר חדר מדרגות? מה חשבה הכתבת שהיא אומרת, אני מנסה להיכנס בין לוחמי היסם והימם להתקרב לזירת האירוע. את רואה נשקים שלופים עם כדור בקנה. להסתובב בין נשקים עם כדור בקנה זה סכנת חיים. ברגע שאת עושה את זה, גם אזרחים עושים את זה. אתם מהווים דוגמה אישית. אם כתבת יכולה להסתובב בין נשקים שלופים, מכוונים,
בסכנה, כל אזרח יסתובב איפה שהיא מסתובבת. חשיפה של כתובות, של מידע בידי האויב. איפה נמצאים? איזה בית מתארים? באיזה קומה אנחנו? כל זה יכול לשמש מחבל עם אייפון שרואה חדשות. או את גורמי המודיעין שמזינים אותו בזמן אמת. תראו, אנחנו התבשרנו הבוקר על מותו של אסיר בכלא איילון. אני מניחה שכולם יודעים. והטענה היא, אני כמובן לא יודעת, אין בידי, ומניחה שבידי אף אחד אין הוכחות מה היה ואיך היה, אבל הטענה היא שהאיש היה חולה מאוד, ביקש טיפול רפואי שלא ניתן לו, וכתוצאה מכך הוא נפטר. שוב, אני לא קובעת מסמרות, אנחנו לא יודעים, אבל באופן כללי, אני כבר הרבה זמן רוצה להגיד לך, מירב, שכל הנושא של הטיפול הרפואי בשב"ס, לאסירים, הוא נושא שטעון בדיקה ודיון מיוחד, משום שגם אם האסירים האלה עשו את הדברים האיומים והנוראים ביותר, טיפול רפואי צריכים לקבל וכמו שצריך, ואני רוצה לבקש בזה שיוחד דיון לנושא הזה של טיפול רפואי לאסירים. כמשטרה לא נוהגים להגיב לאמרות של אנשי ציבור, אבל אני לא אתן שיחפישו את השוטרים הערבים אחינו לנשק. המשטרה בראשותי תהיה חומה בצורה מול כל מי שיבקש לפגוע או לערער את זהותם הישראלית ואת החובה שלקחו על עצמם באומץ לב. לא רק שהאמירות הללו לא מרתיעות אותנו ושאין להם מקום בשיח, אלא הן מחזקות את התהליך אותו אנחנו מבקשים לקדם, והוא הגדלת מספר המשרתים הערבים בדגש על אלו המוסלמים בשורות המשטרה. ומכאן ובשם כל משטרת ישראל ועם ישראל, אני שולח לכם חיבוק של תמיכה, גיבוי, חיזוק והערכה על פועלכם. אנו עומדים מאחריכם ולעולם לא תהיו לבד. המשימתיות האדירה הזו, אתם מביאים איתכם ביחד את אותה גאולה. אז תודה רבה, המצב הוא לא שענן, אנחנו רגעים לפני גאולה, בזה אנחנו מאמינים תמיד כעם ישראל, ולא סתם, בניסן נגלו, בניסן עתידים להיגאל, ושיהיה לכולם חג פסח כשר.
שענית, זה באמת מבת דודה שלי שכתבה לי, את מדליקה. נכון, את באמת מדליקה. תשמעי, יעל, אני רוצה לאחל לך א' כל ברכות. דבר שני, אני חושב שאין ראויה ממך לעשות את הדבר הזה במעמד הזה, ולהגיד לך תודה רבה על כל מה שאת עושה בשביל כולנו בחברה. לא רק נפגעים ונפגעות, אלא כולם בלי יוצא מן הכלל. תודה, אני, תודה רבה. תודה רבה, בהצלחה. אני אצפה בך כמובן בערב יום העצמאות. יפה לדבר, כולנו אוהבים, אבל לא נשב איתם. כולנו אוהבים, אבל הוא לא ייכנס לבית הכנסת שלי. מה זה הדבר הזה? אנחנו נחרים, יהודי יחרים יהודי אחר בבית הכנסת, כמו שפוליטיקאי מסוים קורא לעשות. על זה חרבה המדינה הקודמת שלנו לפני 2000 שנה. אושרו פה אחד, אני חושב שזו בצורה מאוד מאוד משמעותית לאזרחי ישראל לקראת חג הפסח. אנחנו מורידים את... זה יהיה מהלילה? מהלילה? כן. זה מחירי, זה מוריד את מחירי הדלק והסולר בחצי שקל לכל ליטר. עשרות שקלים לכל תדלוק, מאות שקלים לכל משפחה. צעד חשוב ומבורך. ואנחנו באמת עושים הכל כדי לתרגם את חוזק הכלכלה לאיתנות פיננסית של האזרחים. ונמשיך לעשות את זה. שהייתה הוראה לא לבצע אותם, אולי באמת צריך לבצע, ואז החיים כאן יהיו יותר פשוטים. יש לנו עוד דרך ארוכה, חבר הכנסת. כן, לא, בסדר, אבל הדרך הארוכה כבר מתקצרת, בגלל שאני לא חושב שהממשלה תחזיק הרבה זמן. אתה לא יודע. אני לא יודע. ברור. אף אחד לא יודע. אנחנו עושים הכל כדי שזה יחזיק הרבה זמן. תגידי, בגלל ש... כן. על כל פנים, שיהיה פסח כשר ושמח לכולם. תודה רבה. תודה. האמת היא... שהרשימה המשותפת הגישה ורצתה להגיש הצעת חוק 40 שקל שכר מינימום. היא חשבה, ואנחנו עדיין חושבים שזה הפתרון האופטימלי הטוב ביותר, בעיקר לשכבות שצריכות את הכסף הזה. למרות הציניות הרבה שגילו במיוחד כלפיי וחבריי מהאופוזיציה כשביקשנו להוריד את המס על הבלו, אבל אני מסתכל על התוצאה הסופית שהולכים ומורידים. רק אני רוצה לשאול קודם כל בפעם האחרונה... גם חייב לי משהו בהתערבות. מה זה? נכון, הוא גם חייב לי משהו בהתערבות. לא, לא, את באת ואמרת לי שאת לא ביקשת על זה, ביקשת על משהו על הפחם, על הסולר, והתחילו להוריד... לא להריב עכשיו, נו ילדים. כשרציתי לתת להם את הקרדיט, לא רצו את הקרדיט. עכשיו אני עוזר לך על הקרדיט. כולנו צודקים, קדימה. אני רוצה לברך את נירה, אני רוצה לברך את נירה, שנלחמה באמת, ואפילו שהיא לא התכוונה לזה, בסוף זה יצא, וברוך השם, והכל בסדר.
המשבר הפוליטי הנוכחי לא קל, אבל הוא מנוהל. אם נעבוד נכון, הממשלה הזאת תהיה פה גם בפסח הבא וגם בזה שאחריו. זה לא יהיה פשוט, אבל זה יהיה. זו ממשלה מצוינת, נעשה הכל כדי לוודא שהיא תמשיך. אני לא אומר את זה רק בשמי. ראשי המפלגות נפגשו, דיברו, עשו החלטה משותפת, מהדקים שורות, מכינים כבר את התקציב הבא, נלחמים על הממשלה. נכון שלא נעים לראות חברת כנסת חוצה את הקווים, נעמוד בזה. היו בישראל ממשלות עם הרבה פחות מ-60 מנדטים שעשו דברים גדולים. הממשלה הזו עושה דברים גדולים. דברים שלא נעשו פה שנים על גבי שנים. ישראל מובילה את מדינות ה-OECD בצמיחה כלכלית. הממשלה הזו העבירה תקציב, השתלטה על הקורונה בלי סגר אחד, העלתה את שכר החיילים, העלתה את הסיוע לניצולי השואה, העלתה את התקציבים לאנשים עם מוגבלויות, הקימה ועדת חקירה לפרשת הצוללות. הממשלה הזו בונה תשתיות תחבורה ובריאות בהיקפי ענק, מצילה את מפרץ חיפה, נאבקת בקרטלים, במונופולים, נאבקת באלימות בחברה הערבית, הפכה את ישראל לאחת המדינות החזקות בזירה הבינלאומית. הדבר הכי משמעותי שעשתה הממשלה הזו, היא להחזיר את הרעיון הגדול של טוב משותף, של אחדות ישראלית, לגרום לימין, שמאל ומרכז לעבוד יחד בשביל אזרחי ישראל ובשביל מדינת ישראל. הממשלה הזו היא התשובה היחידה לברית הבלתי קדושה המסוכנת בין בצלאל סמוטריץ' לאיימן עודה. שני אנשים שעובדים יחד בכנסת בשיתוף פעולה הדוק כדי לגרום לערעור הממשלה ולערעור המדינה. סמוטריץ' חושב שהוא הסלקטור של אלוהים. הוא יחליט לאיזה יהודי מגיע להיכנס לבית כנסת בשבת או בחג. ואיימן שתוקף שוטרים ערבים רק כי הם החליטו להיות חלק מהמאבק נגד האלימות ונגד הטרור. לחג הפסח הזה אנחנו נכנסים במציאות ביטחונית לא פשוטה. הטרור היכה בישראל בשבועות האחרונים. בזכות הפעולות החכמות והעוצמה של כוחות הביטחון, זה לא הגיע להיקפים שראינו פה בשנים קודמות. ועדיין דם אחינו ואחיותינו זועק אלינו מן האדמה. ישראל לא מהססת ולא תהסס להפעיל את כוחה. צה"ל וכוחות הביטחון פועלים בכל הגזרות כדי לעצור את הטרור ולפגוע במחבלים. אין מגבלה על הפעלת הכוח. אנחנו אומרים מפה לפלסטינים, כל מקום שממנו יצא טרור יחטוף ויחטוף חזק. מי שישמור על השקט, המדיניות שלנו היא לאפשר לו לצאת לעבוד, לפרנס את משפחתו, לחגוג את הרמדאן בלי הפרעות. ואני רוצה להגיד מפה לאופוזיציה. בזמן שומר חומות, כשאלפי טילים נחתו על ישראל, הייתי ראש האופוזיציה. נתנו לממשלה גב רחב, גדול, מלא, אמרנו לאויבינו, כשהורגים ישראלים כולנו יחד נגד הטרור. בתקופת אינתיפאדת הסכינים, כשבמשמרת של נתניהו נרצחו עשרות ישראלים, תמכנו בממשלה. גם בזמן אירועי טרור נוראים כמו הפיגוע בברקן או הפיגוע בשרונה. בכל התקפת טרור נגד ישראל נתנו לממשלה גיבוי. לא כך נוהגת האופוזיציה בימים אלה. אני קורא לראש האופוזיציה לרסן קודם כל את עצמו, את בן גביר ואת סמוטריץ'. תפסיקו לנסות להרוויח פוליטית מזה שישראלים טובים נרצחים. רק ביחד ננצח. אין דרך אחרת. אבו מאזן הוא המנהיג של העם הפלסטיני, וזה לא סוד שאני מכיר אותו הרבה מאוד שנים. אני גם שוחחתי איתו, ואני מתכוון לשוחח איתו לקראת עיד אל פיטר. ואני מקווה שמערכת היחסים בינינו, גם בין המערכות השונות, תתפתחנה בצורה כזו, שנוכל בהמשך גם להגיע לרגע הזה. אבל זה עניין שהוא בראש ובראשונה מחייב התייעצות עם ממשלת ישראל, ואני עושה את זאת.
יומיים לפני חג הפסח, יש נושא שהוא בסופו של דבר יש לו השפעות ביטחוניות, ולכן היה דחוף לקיים את הדיון הזה. יותר גם נתחיל לבין נושא הדיון, אנחנו באירוע מיוחד שילדי הכנסת הגיעו לבקר אותנו, ילדי עובדי ועדת כלכלה. אתם הילדים של ועדת כלכלה? כן. כן? נולדתם בוועדת כלכלה? בואו, אני רוצה לתת לכם מתנה מהכנסת. אני יכול לתת לכם? כן. בואו, כל אחד, לפי התור. קדימה. סמל ועת של הכנסת. שמעתי שסידרתם את הוועדה היום. נכון. עזרתם? בסדר? חג שמח לילדי הכנסת, ושמחים שבאתם היום. We'll be right back.